אנחנו משתדלים להרחיב את מעגל המנחים שלנו, לארח כאן אורחים, ואיתנו נמצאת חברה טובה וותיקה, לוחמת למען צדק ודמוקרטיה. שלום לעורכת הדין יסכה בינה, התנועה למשילות ודמוקרטיה. שלום זיו, שלום לכל הצופים היקרים, לכל עם ישראל. אספר לך, אני עכשיו קורא ספר שיצא לאחרונה בהוצאת סלע מאיר, ספר שנקרא ימנים. אוקיי, לא הכרתי. כן, זה השמות היפים והאצבע והביתה בבטן הזאת שרותם סלע מוציא לאור אוהב לתת, אז זה ספר שחוקר את ההיסטוריה של הימין בארצות הברית, מוורן הרדינג, שהיה נשיא בתחילת המאה הקודמת, ועד לדונלד טראמפ. אז עדיין לא סיימתי את הספר, אבל דמות מאוד מאוד מרכזית בימין האמריקאי, קוראים לו וויליאם בקלי, שמעת עליו פעם? תזכיר לי, מוכר לי השם. הטייטל הכי חשוב שלו הוא היה עורך של מגזין שנקרא National Review, זה היה הבית של המחשבה הימנית, הוא ייסד אותו והוא היה עורך שלו הרבה שנים, אבל מה שמתכתב עם השיחה שניהלנו כרגע עם דוקטור רמון, זה שבעצם הפריצה שלו הייתה כשהוא היה בגיל 25, זה היה שנת 1951, הוא היה תלמיד באוניברסיטת יייל, העורך הראשי של עיתון הסטודנטים שם, ואז בגיל 25 הוא מוציא ספר, ולספר שלו קוראים אלוהים והאדם באוניברסיטת יייל. ובעצם ב-1951 הוא מוציא תחת ידו כתב אישום נגד הפוסט-דתיות, פוסט-לאומיות, חוסר נאמנות, נטייה לקומוניזם. אנחנו מדברים על 1951, כן, לפני 5 דקות הסתיימה מלחמת העולם השנייה, והשיח הזה כבר אז, והמחבר של ספר הימנים, שכחתי את שמו שזה מביך, אבל ספר מצוין ומומלץ, עוקב אחרי ההתפתחות הזאת, לפחות באז מלחמת העולם השנייה. הדרך שבה הימין האמריקאי מדבר על האוניברסיטאות שם דומה מאוד לדרך שבה אנחנו מדברים כרגע, אין כאן שום דבר חדש, תמיד היו שם עצמות, תמיד היו שם. עכשיו, השאלה היא איך מדינה דמוקרטית, קל להסביר למה אנחנו צריכים קביעות ולמה אנחנו צריכים עצמאות אקדמית במדינה דמוקרטית. זה למסעות חשובים לחלוטין. אבל כאשר נעשה שימוש לרעה בכלים הללו, איך מדינה דמוקרטית יכולה להתמודד עם זה? אני אענה לך בשני שלבים. השלב הראשון הוא, אין בכלל שום תהייה שזה מתחיל עוד משנת 1951. כי בסופו של דבר, העלייה של, גם של הנאציזם, גם של הקומוניזם, גם של דת השוויון הפרוגרסיבית, שאז עוד, אפשר להגיד שהייתה עוד בחיתוליה, זה פשוט תקופת הנאורות שהחליפו את האל בתבונה האנושית. זאת אומרת, זה המשך ישיר. אין לי שום דבר מעליי, יש לי את התבונה שלי, אני שופט לפי אמות המידה שלי, ואין יותר אלוהים, אין שום נקודה חיצונית שאני בעצם נושא לעיניים כדי ללמוד, להבין את המוגבלות שלי כאדם, שזה דבר שהוא מאוד חשוב. אם תרצה אגב לזקק את, אולי הבעיה, אחת הבעיות הכי גדולות של המדע הנוכחי, זה שהוא לא מבין את המוגבלות שלו. תראה כמה מדענים יבואו ויגידו לך, אני לא יודע. לא, זה בדיוק העניין. לא, אבל הייתה נקודה מדהימה, כי מדענים יגידו, אני לא יודע, עצם על אי ידיעה שלהם, היא התמריץ שמאחורי העיסוק שלהם במדע, אבל יש אנשים אחרים שקוראים לעצמם מדענים. מדענים אמיתיים, הם לא באמת מתי המעט, כמו פרופסור ישראל אומן. אבל הם לא מתי מעט, עסקה, כל המדענים בפקולטות לפיזיקה ולכימיה ולמתמטיקה, במקצועות הריאליים וגם במדעי המחשב, הם מדענים אמיתיים והם גם מכירים. גם שם אתה יכול לשחק במספרים, אבל בסדר. שוב, אנחנו רואים ותופסים ויודעים בגלל שזה אמפירי. ואז באים אנשים מתחום מדעי המגדר ומדעי האקלים ומדעי החברה, ואומרים גם אנחנו מדענים. גם אנחנו, כמו הבחור מהמחלקה לפיזיקה, מתארים את העולם כמו שהוא בצורה אמפירית, אבל זה לא באמת, זו תחפושת. והאנשים האלה, בניגוד למדענים מהמחלקה לפיזיקה, לא מכירים במגבלות הידיעה שלהם. נכון, כי הם באמת לא מתעסקים בנתונים אמפיריים, הם באמת מתעסקים במשאלות לב, אתה מסמן את העיגול מה אתה רוצה לחקור, ואז אתה הולך לחוקר, כמובן כשאתה ממומן על ידי מי שיש לו אינטרס, שתפרסם את אותו מאמר סנסציוני, שחיילי צה"ל לא אונסים נשים ערביות בישראל כי הם גזענים, שזה באמת מופרך לחלוטין. אבל אני רוצה לענות על השאלה שלך בדרך הזאת. תראה, אתה מכיר אותי לא מהיום, הגישה שלי היא גישה של כמה שיותר ממשל רזה. כמה שפחות תשלום לרשויות, אוניברסיטאות, כמה שפחות שכספי המיסים שלנו יצטרכו לממן דברים שאנחנו לא בהכרח מסכימים להם. ולכן התשובה בעיניי היא מאוד מאוד פשוטה. יש מישהו שחשוב לו שיהיה, אגב, כפי שקורה עכשיו, חשוב לו שיהיה איזשהו מחקר, אז שיממן אותו. וצריך בהחלט בעיניי לחתוך במימון ממשלתי מכספי המיסים שלך ושלי למוסדות אקדמיים. האם יש איזשהו אינטרס אסטרטגי מסוים של מדינת ישראל שהיא רוצה כן לשים אותו תחת כנפה, אפשר לשקול. אבל בגדול כגישה, מה זאת אומרת? כמו בכל מקום, גם בעולם,
אתה הולך, אני מדברת על מדינות קפיטליסטיות, ארצות הברית וכו'. יש לך מימון עצמי, ככה זה צריך להיות. אז זהו, אז אני אומר, אני לא מבינה למה אנחנו צריכים לממן את זה. חשיפה. תראי, אני אחזור למה ששוב, שאלה שאלתי אותה, אני אציג אותה גם לך בצורה טיפה יותר מעודנת. בסופו של דבר, מהי קונספירציה? מהי תיאוריית קונספירציה? זה להסתכל על איזשהו מהלך מסוים, שרב הנסתר על הגלוי בו, ולחבר את הנקודות לקו באופן שחורג מהסקת המסקנות הנורמלית. אנחנו תמיד, כשאנחנו מתייחסים ללא נודע וללא ידוע, אנחנו צריכים להיות מסויגים במידה מסוימת. או שאין בהכרח קורלציה בין הנקודות שאתה מחבר. כן, עכשיו תראי, אני מצביע על עובדות, אחר כך אני אציג את המסקנה שלי מהן, ואני אציג את זה בדיוק כבתור מה שזה, מסקנה שאני בכלל לא בטוח בה. למעשה אני פחות חושב שהיא סבירה מאשר שהיא לא סבירה. אני לא אופתע בכלל לראות שטעיתי, אבל העובדות הן כדלהלן. אנרגיית גרעין היא אנרגיה נקייה ביותר ובטוחה ביותר בפער. יותר אנשים מתו מטורבינות רוח מאשר מאנרגיית גרעין, גם מכניסים בחשבון את שלושת המיילים ואת פוקושימה ואת צ'רנוביל, עדיין יותר אנשים מתו מטורבינות רוח מאשר מגרעין, שלא לדבר על פחם ועל הידרואלקטרי שהם מסוכנים יותר. זו אנרגיה נקייה יותר, אין בה פליטות בכלל, ולמרות זאת, מאז שנות ה-60, אגב, מגמה שהיום כבר מבחינה היסטורית יודעים לשייך אותה לכל מיני ברוני פחם שדחפו את הדבר הזה, העולם רוצה להיגמל ממנה, וזה קרה גם בגרמניה, שהלכה וסגרה את תחנות הכוח הגרעיניות שלה, על בסיס אשליה שאנרגיה מתחדשת תחליף אותה, ואנרגיה מתחדשת לא יכולה להחליף ולא יכולה לספק את צורכי האנרגיה של מדינות מערביות, וקרו שני דברים בגרמניה. אחד, היא נכנסה למציאות של עוני אנרגטי, ושתיים, היא הפכה להיות תלויה לחלוטין בגז הרוסי, והתלות הזו בגז הרוסי גרמה למצב שבו גרמניה, שהתחייבה כלפי אוקראינה להגן עליה, אם רוסיה תפלוש אליה, כן? צריך לומר, לאוקראינה היה נשק גרעיני בשנות ה-90, נכון. אוקראינה הסכימה להתפרק מהנשק הגרעיני, נכון. בתמורה להתחייבות של גרמניה, בריטניה וארצות הברית, ורוסיה. אגב, היא גם חתומה על האמנה הזו, שאם יפלשו אי פעם לאוקראינה, אז יגנו עליה, וגרמניה, ידיה היו קשורות, כי אם היא הייתה יוצאת נגד רוסיה, אז כל האוכלוסייה הגרמנית הסובלת. ולא יכולת להדליק אורות. אז אני מסתכל מצד אחד על העובדה הזאת שהעולם הולך נגד אנרגיה גרעינית בניגוד לכל היגיון מדעי מצד אחד, ומצד שני רוסיה והשאיפות האימפריאליסטיות שלה בסופו של דבר מרוויחות מהדבר הזה. איך העולם השלה את עצמו כל כך עמוקות בכך שאנרגיה גרעינית היא דבר גרוע? בגלל האוניברסיטאות, בגלל החוגים לאקלים. ואם אני בכיסא של פוטין יושב 20 שנה בקרמלין, אז מה שאני רוצה לעשות זה לממן את האוניברסיטאות האלה במשך 20 שנה, ולייצר חזית כל כך ברורה ומוצקה. אבל זה בסוף זה פוקויאמה, שאומר שזה קץ ההיסטוריה. בסופו של דבר, אני חושב שזה הלוז. ברגע שאתה מתפרק מאיזושהי נקודה ארכימדית שהיא מחוץ לך, ולכן אין לך זהות, אין לך לאומיות, אין לך מאפיינים לאומיים שלך. אתה לא מחויב קודם, אתה יודע מה? לילדים שלך, לילדי הבניין, לילדי השכונה, לילדי העיר, לילדי המדינה, לילדי האזור, ואז לילדי העולם. ברגע שאתה הופך את הכל, ואתה בעצם קודם כל דואג לעצים בברזיל, במקום לדאוג לאינטרס הכי בסיסי שאני אוכל להדליק את התנור בשביל להכיל את הילד שלי בתפוחי אדמה מוקרם בתנור, היום בערב או מחר, אתה בבעיה. אז המוסר מתאבד. עכשיו, אתה אומר לי, האוניברסיטאות, נכון, אבל זה לא רק האוניברסיטאות, כי זה מעגל שלם, זה אוניברסיטאות, וזה מערכת המשפט, וזה תקשורת. זאת אומרת, אני רואה שאתה שם את הזרקור על האוניברסיטאות, אני רוצה רק להצביע על זה, א', מה המקור, וב', זה הרבה יותר רחב.